שלום, שמי אבי יעקובוביץ', ברוכים הבאים לערוץ היוטיוב שלנו. היום נקרין את החלק השביעי בהרצאה, ביקורת על שיטת ההיגיינה הטבעית, שלטון, ואנחנו היום נמשיך עם הנושא של תזונה ונברר את השאלה האם התזונה הטבעונית, כפי שמומלצת בשיטת ההיגיינה הטבעית, מספקת את הצרכים או שמא גורמת למחסורי תזונה ומחלות. כזכור לכם, בהרצאה הקודמת התחלנו עם הנושא הזה, אבל בגלל הגשם שהתחיל לרדת נאלצנו להפסיק, והיום אנחנו נמשיך ונשמע מספר דעות על הנושא הזה. אנחנו נשמע את דעתו של דוקטור מרדכי הוכברג, דעה מעניינת מאוד. נשמע גם את דעתה של רומא צור, המורה שלי, בנושא של טבעונות לפי שיטת שלטון. נשמע את דעתה של שרה חמו משיטת קינגסטון, דעה מאוד חזקה, מאוד מגובשת. נראה מה דעתו של דוקטור ביכר בנר, רופא קונבנציונלי שהיה לו בית מרפא בשוויץ, והוא הנהיג את השיטה על בסיס צמחוני-טבעוני. נראה מה דעתו של הרמב״ם בנושא הזה של תזונה טבעונית, וגם נראה מה דעתו של שלמה המלך מהמקורות. אז יש לנו פה דעות רבות, ואני בכל אופן את דעתי ביטאתי כבר בהרצאה הקודמת. בנוסף לכך, אם יישאר זמן, אנחנו נתייחס לעוד נקודות בעייתיות בשיטת שלטון, כמו למשל סוגיית החומצה האוקסלית וגם סוגיית המיצים. אז אלה הנושאים של היום, אני מקווה מאוד שאתם תהנו ותפיקו תועלת מעשית. תרשו לי רק לפני שאני מתחיל בהרצאה עצמה להקדים כמה הערות כלליות. קודם כל, מי שמעוניין כמובן לצפות בסרטים, ההרצאות שלנו, יכול להקליד אבי אלומה יעקובוביץ', אלומה באלף, ויראה את הסרטים. כמו כן, אני ממליץ להצטרף כמנוי, ואז אפשר לקבל באופן אוטומטי את הסרטים מועלים, ללא תשלום כמובן. וכן, אני מזמין אתכם, מי שמעוניין, להעיר הערות, להגיב, לשאול, לבקר, אם באמצעות הפייסבוק שלנו או באמצעות היוטיוב, או אפילו להתקשר אליי באופן אישי, המספר שלי מופיע בסוף הסרט. קיבלתי כמה הערות ושאלות, אבל היום מבחינת קוצר הזמן אני אדחה את זה, ואולי בהרצאה הבאה בנושא הזה של שיטת ההיגיינה הטבעית אני אעלה כמה שאלות והבהרות והערות שקיבלתי. טוב, אז אבא ונתחיל. לגבי דוקטור הוכברג, מרדכי הוכברג היה ידיד טוב שלי, הוא היה אדם מבוגר ונפטר לפני שנתיים נדמה לי. הוא החזיק מאוד, הוא היה דוקטור אגב ודיאטן, הוא החזיק בדעות מאוד מעניינות בתחום התזונה והרפואה הטבעית. הוא דגל בטבעונות מלאה, כלומר תזונה רק על בסיס הצומח, אבל סבר שבעידן שלנו של היום, שהוא עידן של הרבה זיהום אוויר, הרבה מתח, הרגלי אכילה לא כל כך טובים, הוא סבר שאי אפשר להגיע לשלמות מבחינה תזונתית, אלא אם מוסיפים תוספי תזונה. וזה באמת שייך לזרם הזה שנקרא רפואה אורתומולקולרית. כלומר, אותו זרם שמאמין שיש חשיבות בתזונה לאזן אותה באמצעות תוספי מזון. נדמה לי שבשיחה לפני כמה חודשים עם ידיד טוב שלי, דוקטור גיל יוסף שחר מרפואת הרמב״ם, הוא גם ביטא דעה כזו, שייתכן מאוד שהטבעונות, כן, הייתה הטבעונות הקלאסית, בלי תוספי מזון, הייתה אולי טובה לתקופה שבה לפני הרבה שנים, שהמזון היה מזון טרי ואורגני, אבל בתקופתנו
הוא הגיע למסקנה שיש צורך בתוספי מזון במקרים מסוים. עכשיו, בשיטת שלטון כידוע מתנגדים לתוספי מזון, כן? והם אוחזים רק בתזונה טבעית, בלי משלימי תזונה. ולכן הגישה של הוכברג, דוקטור הוכברג, היא לא עולה בקנה אחד עם הגישה הטבעונית של שלטון. אוקיי, עכשיו אנחנו מגיעים לרומא צור, המורה שלי. אני זכיתי ללמוד בערך 10 שנים אצל רומא צור מאמירים, שהייתה גם מרפא טבעית, מה שנקרא ND, והיא נודעה בכינוי הכהנת הגדולה של הטבעונות בארץ. אישה מאוד קריזמטית, מאוד משכילה, אגב, היו לה 4 תוארי דוקטור, וגם מורה מאוד קשוחה במרכאות. עכשיו, רומא צור עברה לצמחונות ב-1947, ביותה בת 49. ומהר מאוד היא עברה לטבעונות, כלומר הגיעה למסקנה שהצמחונות אין בה די עבורה, והיא ישמה את הטבעונות רק על עולם הצומח, וגרה בתקופה מסוימת בחיפה, ואז ב-1963 עברה לאמירים. שם היא גידלה מזון אורגני בגינתה, צמחי מרפא, ובעצם חיה כמעט על תוצרת גינתה שלה, מזון אורגני, צמחי מרפא, רק על בסיס צמחי. אבל, וזה דבר מעניין, לעת זקנתה, או יותר נכון, יותר מאוחר, ואני הכרתי אותה למעשה בשלב היותר מבוגר של חייה, היא כן הוסיפה לתפריטה תוצרת מן החי, ובתנאי שהיא תהיה אורגנית. כן, היא לקחה, אני זוכר, גבינות עיזים מקרמלי, יהודה, שכן לידה, וביקשה ממני להביא ביצים אורגניות מוואדי ניסנס, שהן גם טריות. כן, הקפידה מאוד, גם בכמות קטנה מאוד. עכשיו, לצערי, לא הספקתי לשאול אותה מה בעצם הסיבה שגרמה לה לשנות את גישתה. כלומר, מצד אחד היא חייתה כטבעונית די הרבה זמן, וסיפרה לי שהיא הרגישה טוב מאוד, פעילה מאוד, אפילו קינתה את עצמה סופר וומן. אבל מצד שני, בפועל, לעת זקנתה היא כן הוסיפה מוצרים מן החי. אינני יודע מה התשובה, זה אולי השאלה הכי מעניינת אותי, למה היא שינתה את גישתה, אבל נשאיר את זה כסימן שאלה, כי אי אפשר לענות על זה. יכול להיות בגלל שהיא עברה אי אלו דברים, היא שברה את עצם הירך ועברה איזושהי בעיה בריאותית, ואז לא יכלה בעצם לאבד את גינתה כראוי, ויכול להיות שבהיעדר מזון אורגני טרי ומשובח, אז היא מצאה לנכון להוסיף גם קצת מוצרים מן החיים. יכול להיות שלעת זקנתה חפצה באוכל טעים, אוכל זמין, מבושל כתוספת, ומזון מן החי הוא כזה, אינני יודע, אני לא רוצה להתעסק עם ניחושים. אבל אני חושב שאם היא הייתה נשאלת בנידון, לאור מה שהכרתי אותה, והכרתי אותה היטב, 10 שנים של לימודים אישיים, אז היא הייתה עונה שזה לא כל כך משנה. מה שכן משנה זה איכות המוצרים והשימוש הנכון. כלומר, חשוב מאוד שאדם יצרוך את המוצרים באיכות הגדולה ביותר. שזה יהיה אורגני, שזה יהיה בשל, שזה יהיה טרי, כן? ואז למעשה, לדעתה, אפשר גם להתקיים רק על עולם הצומח. אבל, עוד הערה אחת מאוד חשובה. אם נסתכל על הטבעונות של רומא צור ב... כן, בשנים הראשונות של טבעונות שלה, כי אמרתי שבשנים האחרונות היא כן הוסיפה מוצרים מן החי. אבל אם נסתכל על הטבעונות שלה, היא הייתה שונה מאוד מהטבעונות של דוקטור שלטון. ב2-3 דברים. הדבר הראשון הבולט, היא השתמשה במוצרים מוחמצים.
שעברו ציסה, והם באמת מקור חשוב מאוד לויטמין ב-12, להעשרת אוכלוסיית החיידקים במעיים, שיפור העיכול, גם מקור להנאה, כן, המוחמצים הם טעימים מאוד, ושיטת שלטון כידוע מתנגדת לזה לחלוטין. דבר שני, מאוד בולט אצל רומא צור, זה הדגש באמת לא רק על מזון אורגני. היא השתדלה לשדרג את המושג הזה, מזון אורגני, ולמעשה השקיעה המון זמן ומחשבה איך אפשר לשפר את פוריות הקרקע על מנת שהצמחים שייצאו הם יהיו מאוד עשירים ומאוזנים מבחינה תזונתית ולמעשה יהוו תרופה. לכן גם בנקודה הזו הייתי אומר שטבעונות שלה שונה מהטבעונות של בן אורי, שהיא לא הסתפקה במושג מזון אורגני, אלא השתדלה לקבל את המיטב שבמיטב שבו. ואולי עוד הבדל שלישי, היא התנגדה לחוקי צירופי המזון, ואצל בן אורי ושיטת ההיגיינה הטבעית מאוד מקפידים על זה. ודבר רביעי, הייתי אומר, זה השימוש המרובה שלה באצות ים. כן, היא השתמשה מאוד גם בחקלאות האורגנית. היא הוסיפה אצות ים, וגם בתזונה שלה היא הוסיפה אצות ים, וסברה שהים הוא אלמנט מאוד חשוב להשלמה תזונתית אצל טבעונים. הים, אני אומר, זה אצות ים, זה יכול להיות דגי ים משלו צמחוני, או רחצה בים. היא מאוד החזיקה בים, וגם אני כתלמיד שלה נדבקתי באהבה הזו. למעשה התחלתי בזה עוד לפני שהכרתי אותה, ואני באמת חושב שמי שפונה לטבעונות חייב לכלול את האלמנט של הים בסדר יום שלו. כי הים פשוט מכיל אלמנטים מינרליים ואחרים שקשה למצוא בתזונה רגילה. עכשיו, גם בשיטת שלטון יש המלצה מסוימת על אצות ים. בן אורי מדבר על זה, אבל הוא אומר שצריך להשתמש בזה מעט ובזהירות, ובשום אופן לא לראות בזה מזון פלא או מזון מרפא. כן? אבל הייתי אומר שסוגיית הים ואצות ים בהחלט היא מהווה איזשהו שוני בין רומא צור שהייתה תומכת נלהבת לבין שיטת שלטון שהיא תומכת יותר מינורית, נקרא לזה ככה. טוב, אבל אני חושב שבפועל העובדה שהיא עברה בשנותיה האחרונות לתזונה מעורבת עם ביצים אורגניות ודבש וגבינות עיזים, ייתכן מאוד שמעידה שהגיעה למסקנה שהם לא מהווים הפרעה לבריאות, לא מהווים הפרעה לטבעונות ראויה, כל עוד הם באיכות טובה ובכמות קטנה. זה הנקודה החשובה. טוב, עכשיו אנחנו מגיעים לשרה חמו. שרה חמו, גם ידידה שלי, כן, זכיתי שיהיו לי כמה ידידים שהם אנשים ברמה גבוהה מבחינה מקצועית. היא הייתה אישה חולת סרטן שהחלימה בעקבות מעבר לתזונה ואורח חיים בריא לפי שיטת קינגסטון. המורה שלה שמו היה אלי שטראוס, מירושלים, איש ירא שמיים. אגב, זכיתי להכיר אותו. ואחרי שהיא הבריאה, היא הפכה להיות גורו של שיטת קינגסטון. ונכון ליום היא כותבת ספרים, מקבלת אנשים, מרצה וכדומה. עכשיו, בשיטת קינגסטון, כידוע, הם כן תומכים, לא רק תומכים, הם רואים בזה ככה המציאות במזון מן החי. אפילו בשר במקרים מסוימים, היא לא רואה בזה מזון פסול לאנשים מסוימים, גם דגים לא, אבל ביצים ומוצרי חלב רצוי אורגניים, הכרח המציאות. עכשיו, מה שמעניין בשיטה של קינגסטון, שהם מאמינים שהמזון מן החי, וגם אני חושב ככה בדעותיי האישיות, הוא מזון שמכיל חלבונים מלאים וגם יותר קלים לספיגה ממזון מן הצומח. ולכן חד משמעי היא בעד תזונה שכוללת חלבון מן החי בכמות לא גדולה, ומתנגדת נחרצות
לטבעונות שמבוססת רק על עולם הצומח. ממש יריבה של השיטה. הייתי רוצה להקריא לכם מה היא אומרת על תזונה שמבוססת רק על טבעונות, בעיקר בשיטת שלטו. עכשיו, זה לא אומר שחייבים לקבל את דעתה, אבל כדאי לשמוע. אני אצטט את זה מילה במילה. כדאי לשמוע, אישה עם הרבה ניסיון, עשרות שנים של ניסיון, והעובדה שהצליחה להבריא מסרטן, בכל זאת, מדברת בעד עצמה. אז בספר שלה, שביל הזהב לריפוי טבעי, עמוד 182, היא מתייחסת לצמחונות ללא מוצרי חלב וביצים. בעצם זה נקרא טבעונות של שלטון, כן? בין הצמחונים והטבעונים יש הנמנעים מאכילת גבינה וביצים, משיקולים מוסריים או בריאותיים. אחת הטענות גורסת שאגוזים, שקדים וקטניות עדיפים על גבינה וביצים. זה מה שאומרים הטבעונים, כן? ולא היא. החלבון מן החי בגבינה או ביצים קל לעיכול וזמין לשימושיו של הגוף יותר מן החלבונים הצמחיים. ככל שהחלבון קשה יותר לעיכול, הוא מכביד יותר על תהליכי הניקוי. ולכן בתזונה מאוזנת, אנו מוסיפים חלבונים צמחיים, אגוזים, שקדים וכדומה, רק לאחר הניקוי של החודשים הראשונים, וגם אז לא במקום גבינה וביצים, אלא כתוסף. כלומר, גבינה וביצים זה חלק מהתפריט המוזן לדעתה. אבל אחרי כמה חודשים של ניקוי בשיטת קינגסטון, אפשר להוסיף קצת אגוזים, קצת שקדים, בתנאי שהם איכותיים ולא עושים אותם היטב. למען אלה שהתרגלו לפחד מדברי חלב, איך אזור כאן שוב על ההסבר שנתתי בפרק תזונה מאוזנת מהי לגבי עיכול הלקטוז, סוכר החלב. הלקטוז נמצא בעיקר בחלב טרי, ועם החמצת החלב הוא נעלם ברובו. זאת הסיבה להמלצתנו לצרוך חלב מוחמץ כלבן או גבינה, ורצוי מחלב עיזים אורגני בלתי מפוסטר, ואשר למרבה הצער קשה מאוד להשיגו. כן. אז זה נקודה חשובה, כי הם בעד מוצרי החלב, הם טוענים שמוצרי חלב כמו לבן, גבינות וכדומה, זה בעצם חלב שעבר תהליך, לכן הלקטוז שלו כבר לא בעייתי, וזה הערה מאוד חשובה. אגב, כשקראתי את הספר של בנורי, תזונת האדם ובריאותו, אז הוא גם מזכיר את החלב כאפשרות מסוימת לאנשים, אבל אומר רק במידה והחלב הוא לא מפוסטר. ברגע שהחלב עובר פסטור, אז הוא גם מאבד הרבה מחיותו וגם מהסידן שלו, ולא ראוי לשימוש. שימו לב, התנזרות מכל חלבון מן החי עלולה לגרום לנזקים בשלט. זה אחד החסרונות של הטבעונות לדעתה. הכולסטרול הנמצא בביצים ובחמאה, חומר חיוני לבניית קרומי התא ולייצור הורמונים וחומצות מרה מופרשות מהכבד למעי לצורך תהליכי עיכול. בתזונה נכונה מבוססת על מזון מלא ואיכותי, וכאשר מקפידים על פעילות גופנית, מנוצל הכולסטרול היטב, כך שלא נוצר עודף של כולסטרול הרע וחסר של הכולסטרול הטוב. במילים אחרות, מה שהיא אומרת, ראשית, שהכולסטרול הרע במרכאות שנמצא בביצים או בגבינות שונות, הוא לא כל כך רע. יש לו חשיבות תזונתית. ובמידה ואדם מקפיד על אורח חיים נכון, כולל פעילות גופנית, הגוף יודע להתמודד עם הכולסטרול הזה. מה גם שבדרך כלל שאוכלים חלבון מן החי, כמו, כן, כמו גבינות, ביצים או לפעמים בשר, מקפידים גם תמיד לאכול ירקות חיים, שזה איזשהו, נאמר, קונטרה לכולסטרול שמקורו מן החי. שימו לב הערה חשובה. בתקופת הצמיחה לילדים,
חשובה במיוחד תזונה כוללת גבינות וביצים. אמרתי את זה בהרצאה הקודמת. וגם מעט בשר, דגים ועוף למניעת חוסר של B12. אבל חשוב מאוד איכות המוצרים האלה. כלומר, אם אתה משתמש בגבינות שהן יהיו איכותיות, בלבן שלא יהיה עם צבעים, אפילו אלה שאוכלים בשר פה ושם, חשוב שהוא יהיה אורגני, בלי אנטיביוטיקה, ואפשר להשיג את זה בבתי טבע. וגם טרי, זה חשוב מאוד. חוסר כזה של ויטמין B12 מסוכן גם בגיל מבוגר יותר, וגורם פגיעות בעצבים עד כדי שיתוק, דיכאון, בעיות במחזור החודשי, חוסר תיאבון, הרזיה וחיוורון ואף מוות. אנשים המתנזרים ממאכלים אלה, מן החי, כן? סובלים לעתים מסתיידות עורקים או מלחץ דם גבוה, גם אם תזונתם צמחונית ובריאה. מעניין. תופעות אלה נעלמות מהר עם הוספת חלבון מן החי לתזונה. על השפעת מוצרי חלב על מחלות דרכי נשימה, ראה בפרק תופעות ניקוי. כן, מעניין מאוד, היא טוענת שדווקא הוספה של מזון חלבון מן החי מונע בעיות של הסתיידות עורקים ולחץ דם גבוה. כמובן בכמויות קטנות. מעניין מאוד. ייתכן מאוד שזה בגלל שזה מכיל סידן, ואנחנו יודעים שהסידן הוא מרפא את כלי הדם. אולי בגלל שזה מרגיע את הדם מבחינה נפשית, כן? ברגע שהדם רגוע, הדם זורם יותר טוב, לחץ דם יורד. הערה מעניינת. חסידי הטבעונות ללא גבינות וביצים, אשר שיפרו את בריאותם בעזרת הטבעונות, אינם ערים לסכנות העורבות להם בטווח הארוך. זה הערה מעניינת, כי היא אומרת בעצם שיש אנשים שעל ידי הטבעונות מרגישים שיפור במצבה. אבל הקלקולציה שלהם היא רק לטווח קצר, הם לא רואים דברים לטווח ארוך. ובהחלט ייתכן שלטווח ארוך יהיו נזקים בריאותיים. אני מאשר את זה מניסיוני. ראיתי הרבה אנשים שבעקבות הטבעונות פתאום אומרים, רגע, ירדתי במשקל, יש לי יציאות וכדומה, אבל בעצם נוצרים פה בעיות לטווח ארוך, האנשים האלה הם רזים מאוד, הם מתוחים מאוד, הם מאבדים קצת את שמחת החיים, הראש שלהם כל הזמן שקוע באוכל, ולא בהכרח זה מביא לבריאות ושמחה והתפתחות רוחנית לטווח ארוך. למענם, אביא כאן את מכתבה של א' עין אשר העדיפה להישאר בעילום שם. אישה שחיה לפי שיטת שלטון, ונגרמו לה נזקים בריאותיים. אני טבעונית מלידה, ועד גיל 41 חייתי לפי שיטת שלטון, בסוגריים, ללא גבינה וביצים, ולעיתים צומות ארוכים. שאני אגב נגד הצומות ארוכים, והבהרתי דעתי באחת ההרצאות לפני זה. בגיל 41 התחלתי לחוש התכווציות ברגליים, אשר התפתחו להפרעות קשות בהליכה. אמנם לא חשתי כאב, אך הרגשתי כאילו רגליי קשורות. והליכתי נעשתה משונה וחסרת גמישות. עיסויים שקיבלתי כמעט כל יום עזרו אך במעט. אני מזכיר לכם, מחיה על טבעונות בלי מוצרים מן החי. גיל 41. לאחר 3 שנים, כשהמצב הלך והידרדר, הגעתי למרפא טבעי בשיטת שלטון. הוא הבחן את התופעה כחוסר ב-12. בדיקת דם אישרה את הבחנתו. הוא המליץ על זריקה של ב-12 וטען שהיא טבעית. הוא העדיף שיקבל את הוויטמין בזריקה מאשר אוכל גבינות, ביצים ואבגוד בשיטה. אני חוזר, הוא העדיף שהאישה תקבל זריקות ב-12 לטוסיק, או במרכאות כמוסות מתחת ללשון, מאשר שהיא תאכל ביצים וגבינות או בשר וכבד לעתים רחוקות. למרות עצותיו, ויתרתי על הזריקה והתחלתי לאכול גבינות וביצים, גבינה וביצים. לתדמתי, יום לאחר שהוספתי אותם, התחלתי לחוש בהטבה. בתוך חודש נעלמה לגמרי הנוקשות ברגליי, מכרים היו עוצרים אותי ברחוב ושואלים, מה עשיתי?
כיצד הליכתי שוב נורמלית. לאחר שנעזרתי בשיטת קינגסטון ששר החמו, כן? ואלי שטראוס שכאמור משלבת מוצרים מן החי בכמות קטנה. וקורא לזה אגב טבעונות. כן? אין שום סתירה בין הרעיון של טבעונות שכוללת מעט מוצרים מן החי, אורגניים, לפי דעתה של, של שר החמו, גם לפי דעתי. זאת טבעונות הרבה יותר אותנטית מאשר טבעונות של חיים רק על עולם הצומח, בתוך העיר ובתנאים לא טבעיים בעליל. ובכן, לאחר שנעזרתי בשיטת קינגסטון, התחלתי להבין מקרים עצובים מן העבר. ידידה קרובה שלי חיה על פי שיטת שלטון יותר מ-20 שנה. בשלב מסוים התחילה לרזות ולדאוך, אך למרות הפצרותיה, לא התיר לה מטפל להוסיף גבינות וביצים. זאת אומרת, היא הפצירה בו שהיא רוצה להוסיף? לא. ואף הזהיר אותה מפניהם. היא המשיכה בדרכו בנאמנות עיוורת עד אשר נפטרה בגיל 71 במצב של שלד. עוד לא הספקתי לבכות את ידידתי ואימי, ואימי, שהייתה אישה יפהפייה, נפטרה חודש מאוחר יותר בגיל 67, לאחר שחייתה עשרות שנים לפי שיטת שלטון. גם היא רזתה ודרכה במשך שנה, ללא שהובחנה אצלה כל מחלה. הייתי עמומה ולא הבנתי למה זה צריך לקרות לאישה בריאה וטבעונית. בעלי תמיד טען שהתזונה שלי איננה מאוזנת, אבל כיוון שהוא עצמו אכל בשר, לא הייתי מסוגלת להקשיב לו. אצל ידידתי ואצל אמי הופיעו עם הדעיכה גם התבקעות של האור בידיים וברגליים. וברגליים ונוצרו גלדי דם מתחת לאור. תופעה דומה הופיעה גם אצל ידידה נוספת שהייתה בשיטת שלטון. אם מדברים פה על איזושהי סימפטומים של הפרעות באור על רקע של תזונה טבעונית בלי מוצרים מן החי. אך היא חלפה במהרה לאחר ששכנעתי אותה לאכול גבינות וביצים. בנה של אותה ידידה התנדב ליחידה צבאית מובחרת, אך התמוטט בזמן השירות והתאושש רק לאחר שהכילו אותו גבינות וביצים. עוד קטע קצר ואני מסיים את הקטע הזה. מוצרי חלב וביצים מכילים גם שומנים חשובים. דוקטור ארטמיס סימופולוקס, מומחית לתזונה מן המרכז לגנטיקה ובריאות בוושינגטון, טוענת שוויתור מוחלט על שמנים מן החי עלול לגרום לנזק. היא מדגישה כי יש להיזהר במיוחד מן השומר המוקשה, שומן המוקשה, כמו במרגרינה, וממליצה על חמאה. יש פה עוד קטע בפרק, אני לא רוצה להכביד. אגב, לגבי חמאה, גם אני מאוד שבע רצון מהחמאה. אני חושב שאם לוקחים חמאה טבעית, כמו חמאה של תנובה, משתמשים בה בכמות קטנה, נניח מריחה לחם. אני אישית מאוד אוהב לרסק קצת בצל על החמאה או קצת שום, לטחון אותו על, על החמאה, ולדעתי זה מזון מצוין. נניח אם אוכלים לחם וחמאה עם בצל, עם צלחת מרק טובה, ארוחת מלחים, טעימה, ואני סבור שבכמות קטנה אין בזה שום נזק בריאותי. עד רבה, השומן מן החי יש לו חשיבות מסוימת מבחינה בריאותית. אגב, בנקודה הזו גם פרופסור גמליאל סבור כך, לא שאני חסיד של שיטתו, אבל בנקודה הזו הוא בהחלט חושב של שומנים מן החי יש להם חשיבות תזונתית ואסור לוותר עליהם. טוב, סיכומו של דבר, שר החמו מתנגדת, לא מסתייגת, מתנגדת לחלוטין לטבעונות רק על עולם הצומח, סבורה שזה יכול לתת לכאורה יתרונות לטווח קצר, אבל לטווח ארוך זה הרסני לגבי בריאות האדם וגם לגבי מצבו הנוסף. אני חושב שהכוונה היא למצב הנפשי של האדם. טוב, בואו נעבור לעוד שתיים, שלוש דעות. דוקטור ביכר בנר. אז שיטת ביכר בנר היא שיטה אירופית. דוקטור ביכר בנר היה רופא מדיציני
שטיפל בדרך טבעית, האמין מאוד ברפואה טבעית. והוא טיפל בשוויצריה, היה לו שם, אנשים באו אליו מכל אירופה, מכל העולם, היה לו בית הבראה, הוא גם הרבה לטפל בילדים, והתזונה שהוא השתמש בה הייתה תזונה צמחית בעיקרה, אבל הוא הוסיף גם קצת מוצרים מן החי. למעט מקרים מסוימים שהוא סבר שלא טוב להוסיף מן החי. עכשיו מאוד מפורסם זה המיזלי של ביכר בנר. כן? המיזלי של ביכר בנר הכיל פירות, פירות יבשים, אגוזים וכדומה, אבל המצע של המיזלי הזה היה משהו חלבי, או לבן, או יוגורט, או חלב, וזה דבר מאוד מאפיין את השיטה הזו של ביכר בנר, המיזלי. אבל כפי שאמרתי, הוא סבר שיש מקום להוסיף קצת מוצרים מן החי. כלומר, בהחלט לצמצם אותם, אבל כן להוסיף אותם. אני מחזיק ספר מעניין, התזונה כדרך ריפוי, שכתב אותו דוקטור מדיציני ביכר בנר, ובעמוד 99 הוא כותב ככה, קווים לתרפיה של סדרים, תזונת מרפא. הוא בעצם מתווה את עשרת הדיברות, מהי התזונה הנכונה במקרה ריפוי. בערך 10 נקודות. אני לא אעבור עליהם, אני גר רק בסעיף מספר ג', ככה הוא כותב. אימנות מוחלטת מכל בשר ושומן מן החי, לרבות דגים, שבלולים וביצי דגים. סעיף A, צמצום בביצים, חלב וגבינה. יתר לחץ דם, אימנות מחלבונים שמן החי. כלומר, דעתו היא, הוא נגד בשר ושומן מן החי, טוטלית, אבל ביצים, חלב וגבינה, הוא ממליץ לצמצם אותם. לעומת זה, באנשים שיש להם יתר לחץ דם, הוא ממליץ לוותר לגמרי על חלבונים מן החי. זהו, אלה עקרונות השיטה שלו בתחום הזה של חלבון מן החי. עכשיו בואו נעבור קצת למקורות היהודיים. נתחיל ברמב״ם. הרמב״ם היה כידוע רופא דגול ורב גדול, והוא כן התייחס לתחום התזונה. הרבה לדבר על התזונה, ראה בתזונה דרך ריפוי. נדמה לי באחד המקומות הוא אמר משפט מאוד יפה שאני מרבה להזכיר בהרצאות שלי, אם יוכל לתקן את המחלה בשיעור המזון בלבד, לא יטפל בו בתרופה. משהו כזה בערך. כלומר, כשאדם חולה באיזה מחלה, נניח דלקת פרקים, או אסתמה, או סרטן, צריך קודם לנסות בדרך הטבעית להביא איזון וריפוי לבן אדם. ורק אם זה לא מצליח, לפנות לדרך התרופתית. לצערי, לא מיישמים את זה כיום. אנשים שחולים רצים מיד לרופא לקבל תרופות. אפילו בנושא הקורונה, ואני חייב לציין את זה, כן? אני ממש משתהק שאני רואה את מה שקורה היום בארץ, שמחפשים אמצעים להתמודד עם המגפה, או על ידי ריחוק חברתי, או על ידי מסכות, או איזשהו ציפייה על איזה חיסוני פלא, כן? ומזניחים את הדבר החשוב ביותר, שזה תזונה ואורח חיים טבעי, שיכולים לחזק בבן אדם את החיסון הטבעי. ומה יותר טוב ומה יותר יעיל מהגברת החיסון הטבעי. אבל לצערי, קברניטי הרפואה הקונבנציונלית, שאמונים על הנושא הזה, בכלל לא מעלים את זה כאפשרות, שעל ידי תזונה נכונה אתה יכול להתמודד יותר טוב עם הקורונה, וגם למנוע את המחלה. כן? זה לא רק לגבי קורונה, זה לגבי שפעת, לגבי כל מחלה. מה אני אגיד לכם? זה, הייתי מגדיר את זה ליקוי מאורות. זה הביטוי העברי הנכון. טוב, הרמב״ם. תראו, הרמב״ם לא נטה לטבעונות. בהחלט שלא. הוא לא שלל בתפריט בשר, הוא לא שלל בתפריט ביצים, הוא לא שלל בתפריט מוצרי חלב, אבל המליץ כמובן להקפיד על איכות גבוהה, על הרגלי האכילה נכונים, על אכילה במידה, אבל בוודאי לא דיבר על טבעונות. קרא לכם קטע בהלכות דעות
וו, לא, זין, כתוב ככה. כשירצה אדם לאכול בשר עוף ובשר בהמה כאחד, אוכל בתחילה בשר העוף. הוא אגב יותר קל לעיכול. וכן ביצים ובשר עוף, אוכל בתחילה ביצים. בשר בהמה דקה ובשר בהמה גסה, אוכל בתחילה בשר, בשר דקה. למה? למה תמיד צריך להקדים בשר עוף לפני בשר בהמה? וביצה לפני הבשר, למה? לעולם יקדים אדם דבר הקל ומאחר הכבד. כלומר, כשיש לך ברוכה דברים קלים ודברים כבדים, תמיד צריך להתחיל בקל, שיעבור מהר את מערכת העיכול, ואז להפנות לכבד. זו אחת הסיבות מדוע ממליצים לאכול פרי, לא בסיום הארוחה בתור כינוח, אלא דווקא לפני האוכל או כמנה ראשונה. כי הפרי הוא קל, הוא עובר מהר את מערכת העיכול, ואז אפשר לאכול את הארוחה והיא לא מכבידה. אבל אם אוכלים את הפרי אחרי האוכל, אז הפרי לא יכול לרדת, כי בקיבה יש מזון, וזה מתחיל לצוס ולגרום לבעיות. לכן אתם רואים שהרמב״ם לא שלל מזון מן החי, ובהחלט זה חיזוק לדעה שאני מייצג, ושר החמו מייצגת, שמזון מן החי הוא לא פסול בתזונה מאוזנת. כפי שהם אומרים, שיטת שלטו. בואו נראה מה שלמה המלך אמר. אם קוראים במשלי, שלמה המלך כתב את משלי, רואים כמה הזכורים שחלבון מן החי הוא מבורך, הוא לא פסול, כמו שאומרים בשיטת שלטו. אז הנה למשל, משלי כבזיין כבזיין. פסוק מאוד יפה, אני גם נוהג להשתמש בו הרבה בהרצאות שלי ובכתבים. הנה, מצאתי. זה לא כל כך כי אני מוכשר למצוא, אלא פשוט סימנתי את זה לפניכם, כן? שיהיה לי קל לשלוף את הפסוק. אז במשלי כבזיין כבזיין כתוב ככה: ודי חלב עיזים ללחמך, ללחם ביתך, וחיים לנערותיך. כלומר, זה איזשהו פסוק שהוא המשך של הפסוקים הקודמים. הכוונה היא שתדאג שיהיה לך די חלב עיזים ללחמך, ללחם ביתך וחיים לנערותיך. הוא מפרש המלבים, אחד ממפרשי התורה, שהחלב טוב לבריאות, יהיה ללחמך, ללחם בני ביתך, וגם הנערות והמשרתות, הגם שלא יאכלו את החלב בקביעות, בתורת לחם, כוונה בתור לחם, ישיגו ממנו חיים ובריאות. אז הנה הוכחה שהחלב, חלב עיזים. אגב, הם מקפידים להדגיש פה לאכול חלב עיזים, כי חלב לא צריך לשתות כמו מים, הוא מאוד מרוכז, הוא מאוד קשה לעיכול, אלא צריך לאכול אותו לאט לאט, ובחמות קטנה, ובאיכות גבוהה, זה הכי חשוב. עדות לכך שמשלי שלמה המלך בעד מוצרים מן החי. אז אם שלמה המלך ואם הרמב״ם אומרים שמוצרים מן החי הם ראויים, מדוע בשיטת שלטון, עם כל הכבוד, הרב אשרוב, יצחק בן אורי, דוקטור שלטון, מתנגדים לזה? תן לכם עוד פסוק יפה. תתוו יוד זין. תתוו יוד זין. זה פסוק יפה עם משמעות רוחנית. כתוב ככה: טוב ארוחת ירק ואהבה שם משור אבוס ושנאה בו. אני חוזר: טוב ארוחת ירק ואהבה שם משור אבוס ושנאה בו. לכאורה יכולים להגיד אנשים, זה אולי עדות שהטבעונות טובה. כתוב טוב ארוחת ירק ואהבה שם. אבל האמת שמי שקורא לעומק את זה, וגם את דברי המפרשים, רואה שבעצם ארוחת ירק נחשבת כארוחה נחותה ביותר. אני לא מדבר כרגע על רגשות, אהבה או שנאה. מבחינת ארוחה היא נקראת כארוחה הדלה ביותר, הנחותה ביותר. ועצם זה שמדרגים אותה כארוחה נחותה ביותר, לעומת אגב ארוחה עם שור, אבוס,
זה אומר דרשני, זה אומר שמוצרים, מוצרי בשר לא פסולים. אלא מה? הדגש שמושם בפסוק הזה הוא על דבר אחר לגמרי. מה שאומרים המפרשים, שעדיף לאכול ארוחה דלה ושכונה, שכונה בחטא, כן. אבל יש בה אהבה, מאשר מצב שבו אדם אוכל ארוחה דשנה, מאוזנת, עשירה, ויש שם שמחה. זה דבר יפה מאוד. כלומר, שמים את הדגש בעצם על ההיבט הרוחני של הארוחה. הוא הרבה יותר חשוב מאשר ההשפעה, הייתי אומר, הגשמית. ותכף נראה מדוע. שימו לב מה אומר המפרש, המלבים. הוא אומר דבר יפה מאוד. שראינו שיטב לאדם ארוחה קטנה, אם נמצא שם אהבה, שהאהבה תמתיק גם ארוחת ירק. כלומר, ארוחת האהבה תמתיק גם ארוחת ירק, שהיא נחשבת כארוחה הכי נחותה. כן? ארוחה שהיא תפלה. אהבה תמתיק גם ארוחת ירק, והשנאה תמרר המאכל של שור אבוס. עכשיו משפט עם משמעות רוחנית. ואין העושר החיצוני והעונג המדומה עיקר. רק המנוחה הפנימית והאהבה והביטחון בשם. כי בו תתעדן בדשן נפשו. כלומר, הדבר העיקרי ברוחה זה השלווה, זה האהבה, והביטחון בשם. זה הרבה יותר חשוב מהשאלה מה אתה אוכל. אגב, קראתי גם את הפירוש של הגאון מווילנה, והוא מזכיר את הפתגם הזה, את הפסוק הזה, במשמעות קצת שונה, משלי תדוו י' ז'. שימו לב, זה פשוט מעניין מה הוא אומר. תדוו, הנה י' ז'. כן. ארוחת היא מזונות, כמו שכתוב, ארוחתו ארוחת תמיד. וזה שנאמר שטוב לאדם שיהיה לו כדי מזונו ולא יותר. וגם אותו המזונות יהיה מאכילת הירק. אך אהבה שם. והוא בתורה. כלומר, הוא אומר, קנה לגבי עיסוק בתורה. גם כן, מורה להלומד מאהבת השם יתברך, ברוך הוא, ממה שיהיה לו שור שלם וגם יהיה השור אבוס ושנאה שם. כלומר, מה שאומר הגאון מווילנה, גם בתחום התורני של עבודת השם, הרבה יותר חשוב שאדם למשל יאכל ארוחה, אבל מה? הוא יאכל את זה מתוך אהבה לשם, מתוך הכרת תודה לשם, שהמציא לו את מזונו, כן? וזה עדיף על מצב שבו אדם לומד תורה ואוכל ארוחה דשנה, אבל יש שם שנאה וכדומה. עכשיו, מדוע בעצם כל כך חשוב השימת דגש על האהבה מאשר השימת דגש על ההנאה מהאוכל? זו השאלה המעניינת מבחינה תורנית. אני לא אכנס לזה יותר מדי, אבל אני רק אומר ברמז את הרעיון, ומי שרוצה שימשיך את הרעיון הזה ויתעמק בו. אני חוזר לשאלה, מדוע הסוגיה הזו שאהבה ושלווה יותר חשובה בארוחה מאשר הארוחה עצמה והאיזון שלה והאושר שלה? התשובה היא פשוטה. האדם מורכב בעצם משני חלקים. הוא מורכב מחלק אחד שזה חלק גשמי, גופני, שבעצם טבעו הוא נמשך לתאוות העולם הזה. כמו חיה. אבל הוא מורכב גם מצד רוחני, כן, מנפש רוחני, שהיא מטבעה שואפת למעלה, לכיוון הרוחני, לדבקות בבורא, ששם קור מחצבתה. ובעצם כל חלק מהחלקים האלה דורשת מזונו. והאדם צריך לתת גם לצד הגופני איזשהו מזון, אבל במידה, כן, לא להיסחף אחרי
תאוות העולם הזה, תאוות האוכל, תאוות המין, תאוות הזה. כי ברגע שאדם נמשך לעבר תאוות העולם הזה, הוא בעצם מתנתק מהמקור הרוחני שלו. והסיבה מדוע שמים דגש במשפט הזה על השלווה והאהבה, משום שהם בעצם חלק מהדברים שמהווים מזון לצד הרוחני של האדם, שהוא עיקר האדם. כן? עיקר האדם זה הנפש, הנפש הרוחנית שלו, ולא הגוף. הגוף זה בעצם זה רק כסות שמלווה אותו בחיים האלה, עד שאדם מת. אחרי שאדם מת, הגוף חוזר לאדמה, החומר מתפרק וכדומה, אבל הפנימיות שלו, כן, החלק הרוחני שלו, ממשיך. ובעצם לפי המקורות היהודיים הוא גם מקבל את שכרו בעבור ההתקרבות שלו וההשתדלות שלו בעולם הזה. זו הסיבה מדוע התכנים הרוחניים של האדם, כמו שלווה ואהבה וכדומה, הרבה יותר חשובים מאשר ההנאה החיצונית מהארוחה. משום שזה משרת את הצד הרוחני של האדם, שהוא עיקר האדם. ובעצם שאלת השאלות שכל אדם צריך לשאול את עצמנו, זה לאיזה כיוון לבחור? האם אני בוחר בחיים האלה בצד הגשמי ומזניח את הצד הרוחני, או בוחר בצד הרוחני ומשתמש בצד הגשמי, כן, בכל ענייני העולם הזה, כמו אוכל, מין, נשיאת אישה, עבודה, רק אמצעי שאמור לעזור לי להזין את הצד הרוחני, שזה מטרת האדם. טוב, לא רוצה יותר מדי להיכנס לעומק, אבל אני מניח שהדברים האלה מעניינים. אז כן. אוקיי, אז אחרי שסיימנו את זה, אם מספיק הזמן, אולי נוסיף עוד שתי נקודות של מחלוקת. סיימנו את הנושא של תזונה על בסיס צמחי, ונעבור עכשיו לשתי נקודות נוספות שמהוות נקודות שנויות במחלוקת לגבי שיטת שלטון. חומצה אוקסלית. אני שמעתי הרבה מאוד אנשים משיטת שלטון שהם פוסלים כל מיני מזונות תמימים בגלל שיש בהם חומצה אוקסלית. למשל, פטרוזיליה, קקאו, עוד כל מיני מזונות שמכילים חומצה אוקסלית. עגבניה, נדמה לי שמכילה חומצה, פלפל, מכילים גם סולנים. וזה דבר שגם ידיד שלי שעוזר לי בערוץ הזה הביא לתשומת ליבי שהרבה מחסידי שלטון שוללים מזונות צמחיים בגלל שמכילים חומצה אוקסלית. למה? כי הם סבורים שהחומצה אוקסלית היא מזיקה לבריאות, היא נקשרת עם הסידן ומונעת קליטה של סידן טובה, וגם עוזרת לייצר אבנים בדרכי כליות, דרכי שתן. ובכן, אני אומר לכם שהדברים האלה אין להם שחר. נכון שבמזונות שעשירים מאוד בחומצה אוקסלית, כמו למשל החמציצים האלה שכרגע כתבתי בגינה, מכילים המון ריכוז של חומצה אוקסלית. ובמזונות שמכילים הרבה הרבה חומצה אוקסלית, צריך להיזהר. אני לא אומר לא להשתמש, אבל לאכול בכמות קטנה ביותר. אולי גבעול אחד ליום. אבל להימנע ממזונות תמימים שמכילים חומצה אוקסלית, זו טעות. בגלל שהכמות של חומצה אוקסלית היא קטנה. והיא בעצם מרכיב מסוים במזון, שנמצא בקורלציה. לא יגרם שום נזק אם אדם אוכל כמויות קטנות של אותם מזונות עם חומצה אוקסלית. עד רבה. אני קראתי בספר של פנינה טל, צמחי מרפא, שהיא כותבת שחומצה אוקסלית יש לה גם כמה יתרונות. למשל, היא גורמת לחיטוי. למשל, היא עוזרת לפעילות מעיים. מעניין. אז בואו נראה מה אומר דוקטור אילני על הסוגיה של חומצה אוקסלית. שימו לב, הספר נקרא לקסיקון למזון, תזונה ודיאטה. חומצה אוקסלית, בדרך כלל רעילה, אך בכמויות קטנות שאינן מזיקות ובצורת מלח אשלגן, היא מצויה ברבים מן המזונות, כגון
אספרגוס, טרד, עגבניות, ריבס, תפוחי אדמה מתוקים, בטטות, סלק, פול, שקדים, פטל, שזיפים, תאנים יבשות, תה, קפה וקקאו. כל המזונות האלה מכילים כמות קטנה של חומצה אוקסלית, ובכמות קטנה הם לא מזיקים. לחומצה ולמלח האשלגן יש במיוחד נטייה להתחבר עם הסידן שבמזונות למלח בלתי נמס ולהפוך את הסידן לבלתי זמין, בסוגריים למנוע את קליטתו מהמעיים. החומצה ומלח האשלגן נפרשים בדרך כלל על ידי השתן, אך בהתחברם עם הסידן הם שוקים בצורה של גבישים או אבני חומצה אוקסלטית בכליות ודרכי השתן. במילים אחרות, אין שום הפרעה בריאותית אם אוכלים כמות קטנה של מזונות שמכילים כמות קטנה של חומצה אוקסלית. היא נמצאת בצורה סינרגיטית עם כל אבות המזון האחרים ויש לזה הגנה. אבל אם אדם צורך חומצה אוקסלית לבד, יש כנראה תכשירים של חומצה אוקסלית, או אם אדם צורך הרבה מזונות שיש בהם חומצה אוקסלית, זה מזיק ועלול לגרום לנזק, בעיקר בעובדה שזה א' מונע קליטה של סידן וב' עלול לגרום ליצירת אבני אוקסלט. במילים אחרות, אין שום נזק בצריכת מזונות עם קצת חומצה אוקסלית אם מקפידים לאכול כמות קטנה מהם. עגבניות, טרד בר, טרד רומצי, פטרוזיליה וכדומה. שום בעיה. זה מזכיר לי קצת צמח אחר שנקרא קומפרי, בעברית זה נקרא סימפטום רפואי, צמח שמוכר ברפואת הצמחים שעוזר מאוד לאיחוי עצמות, כן? הוא מכיל גם ריר צמחים בתוכו וזה חומר שעוזר ליצירה מוגברת של רקמות, ולכן אנשים סובלים משברים או נקעים או סדקים נוהגים לשים אפילו בצורה חיצונית משחה על בסיס קומפרי. אני זוכר בלימודה אצל רום עצור, היא ביקשה שאני אביא את שורש הקומפרי, הבאתי את זה מאיזה שכן, יהודה סופרים, והיא ביקשה שאני אקח פומפייה וארסק את השורש, ואת השורש המרוסק היא הוסיפה לו קצת מים, והיא חפשה מקומות כואבים. וטוענים שהרסק הזה של הקומפרי הוא עוזר לאחות רקמות. אם יש לאדם עצם שבורה שלא מתרפא, פריצת דיס, כל מיני דברים. אלא מה? אם בודקים מבחינה מדעית, מגלים שהקומפרי מכיל איזה חומר בעייתי. הוא נקרא אלקלואיד בשם פירוליזידין. עכשיו, אם אוכלים הרבה מהקומפרי, כלומר, צורכים את הקומפרי בצורה פנימית, כי מסתבר שאפקט הריפוי שלו והאיחוי הוא לא רק חיצוני, הוא גם פנימי. כלומר, אם אדם סובל מאיזושהי דלקת, אולקוס, קרון, קוליטיס, דלקת, יש לקומפרי הזה יכולת לעזור בריפוי, ריפוי פנימי של רקמות. אבל מאחר והוא מכיל איזשהו מרכיב בעייתי, אלקלואידים, צריך לאכול ממנו כמות קטנה, והוא עושה נפלאות. אבל אנשים עם גישה מדעית אמרו, יש בקומפרי אלקלואיד בשם פירוליזידין, זה חומר מסוכן, הוא עלול לגרום להצטברות חומרים קרצינוגנים, סרטן בכבד, אסור למכור קומפרי לאנשים. אני זוכר לפני 30-35 שנה, כששאלתי את רום עצור בנושא הזה, ובאמת בבתי טבע לא מוכרים קומפרי. אסור למכור קומפרי. אז ששאלתי אותה, היא לא קיבלה את זה. היא טענה, אבי, הכמות הזו של החומר הרעיל כביכול, היא כל כך קטנה בצמח, שאם אוכלים את העלי, העלים שלו דומים לחסה, כמו עלי חסה כאלה, ירוקים. אגב, מכילים גם ויטמין ב-12, קלורופיל, המון מינרלים. אם אוכלים כמות קטנה, הוא לא גורם נזק. משום שהחומר הרעיל הזה, הבעייתי בתוכו, פירוליזידין, הוא נמצא באיזון עם כל היסודות האחרים, ויש איזושהי הגנה טבעית. ברור שאם אדם אוכל כמה עלים ביחד, זה יגרום נזק. אבל אם אוכלים רבע עלה ולא עושים אותו, לא יגרם שום נזק. ככה זה פטרוזיליה, וככה זה תאנים יבשות, וככה זה
המחתרת וכל המזונות, אין בהם שום בעיה בגין חומצה אוקסלית, בתנאי שהוא בכמות קטנה צורכים אותו. אז זו הערה מאוד מאוד חשובה, שמזימה לגמרי, מנטרלת לגמרי את הטיעון של חסידי שלטון בגנות המזונות שמכילים חומצה אוקסלית. אפילו החמציץ הזה, שאני מאוד אוהב ללקט אותו, עכשיו זה העונה, כן? בתחילת החורף הוא גדל. אני נוהג לעשות כמעט כל יום בערב סיבוב מסביב לבית, וגדל אצלנו באזור את זה. אני אוהב ללוס גבעול אחד. אני מרגיש מצוין ביחד עם העלים, משפר את זרימת הדם, עוזר נגד דלקת מפרקים, נותן אנרגיה, הרבה ויטמין C, הרבה ברזל, הרבה מינרלים. אבל אם אני אוכל הרבה חמציצים, זה יזיק לבריאות. וכנה לגבי כל המזונות שמכילים חומצה אוקסלית, אפילו פחות מהחמציץ. טוב, הסעיף האחרון, יש לנו זמן ברוך השם, ניצים. בשיטת שלטון הם ממליצים להשתמש במיצים, מיצי פירות, מיצי ירקות. איך אני יודע את זה? אז קודם כל, יצחק בן אורי בספר שלו תזונת האדם ובריאותו, יש פרק שלם בעמוד 192 מיצים, והוא נותן פה כל מיני מיצים מפירות, הירקות, לפי צירופי המזון וכדומה. דבר אחר שאני יודע זה שהיה לי לפני כמה זמן פציינט שסובל מבעיות בריאות, והוא קיבל הדרכה ממדריכה בשיטת ההיגיינה הטבעית של טום, והמליצה לו לשלב מיצים. עכשיו, אני אגיד לכם את דעתי בקיצור נמרץ, ואחרי זה אני אצטט איזה קטע, בזאת אסיים את ההרצאה. אני מתנגד למיצים. אני חושב שמיצים היא אולי אופציה אפשרית לאנשים שלא יכולים ללעוס את המזון. בעיות שיניים או בעיות אחרות. או אנשים שסובלים ממחלות מסוימות בדרכי עיכול. אבל גם אז, כשלוקחים את המיץ, צריך אותו בכמות קטנה, רבע כוס, ובלעיסה יסודית. אבל כעיקרון לאנשים אחרים, אנשים בריאים, לחבר'ה צעירים, אני מתנגד למיצים משלוש סיבות. אני חושב, דבר ראשון, שהמיצים הם עוברים מהר מדי את מערכת העיכול, כן? הם לא מתעכבים בפה, הם לא מתעכבים בקיבה, עוברים מהר מדי, ובכך העיכול נפגע, כי העיכול נוצר כדי שיהיה בכל תחנה השעיה מסוימת כדי שמיצי העיכול יוכלו לעבוד. סיבה שנייה, אני חושב שזה גורם לעודף סוכר. סיבה שלישית, משום שאני חושב שמיץ הוא רק רכיב מסוים מהמזון, והמזון הוא דווקא טוב כשהוא נמצא במצב הטבעי שמכיל את כל אבות המזון, כולל הסיבים, הוויטמינים, המינרלים, הכל פועל בקומפלקס אחד. והסיבה הרביעית, משום שאני נוכחתי מניסיוני, וגם לדעת מומחים אחרים שמיד אני אצטט, ששתיית מיצים, בעיקר בכמות גדולה, היא לא טובה לבריאות, היא גם גורם לעודף לחות במערכת העיכול. עודף לחות זה בעיה רצינית מאוד שגורמת הפרעות בעיכול וגם ליציאות רכות מדי. לכן אני באופן עקרוני מתנגד למיצים, חושב שכל מזון ראוי ללעוס אותו היטב ועדיף לבד. ככה העיכול הרבה יותר טוב, כן? לא להכין מישמש מ-10 סוגים. ורק מי שיש לו בעיות בלעיסה או הפרעות בריאות ספציפיות, יש טעם שיקח מיצים, אבל בשלושה תנאים. א', הכמות קטנה, ב', שילעס את המיץ, וג', להקפיד על אורגני. זה חשוב מאוד, במיוחד בפירות וירקות. והייתי מוסיף עוד סעיף, שהתזונה היא מאוזנת. כי אם לוקחים מיצים בתזונה טבעונית, לדעתי זה ממש קטסטרופה. אבל אם התזונה מאוזנת וכוללת מזון מן החי ומזון מבושל, אם אדם לוקח קצת מיץ,
איכשהו זה נסבל. מי שיכול ללעוס את המזון יעשה טוב אם יאכל את המזון ולא ישתה. אני אומר לכם כאדם בעל ניסיון, וניסיון של 43 שנה, וזו גם הדעה של המורה של ירום הצור וגם ידידתי שרה חמו. אני אצטט לכם משפט קצר שהיא אומרת, ובזאת אסיים. יש הגורסים שכדאי להכין מיץ מכל דבר. החל בחסה, חלה בגזר ובפטרוזיליה. גם בפירות אגב. אלי שטראוס הסביר פעם למטופל שהיה רגיל לאכול הכל בצורת מיץ. אם היינו אמורים לשתות את האוכל, היינו נולדים עם מסחטה בפה במקום שיניים. שתיית מיץ במקום לעיסת הפרי או הירק בשלמותם גורמת למעבר מהיר מדי של המזון במערכת העיכול ומדלגת על שלבי עיכול המתחילים כבר בפה. התועלת העיקרית של הסיבים במזון, לא במיץ, סיבים יש במזון, היא האטת המעבר שלו במערכת העיכול ושיפור הספיגה. בחומר הגס אשר נותר במסחטה יש גם מינרלים רבים שנזרקו לפח. במילים אחרות, שרה חמו מסתייגת ממיצים, ורק במקרים מסוימים נדירים אפשר להשתמש במיץ, וגם בכמות קטנה. נהניתי מאוד לתת את ההרצאה, מקווה שגם אתם נהנתם. נתראה בהרצאה הבאה, שממשיכה עדיין בביקורת על שיטת ההיגיינה הטבעית. יש לנו בערך עוד 20 סעיפים שאנחנו צריכים להקיף. מאחל לכם חורף נעים ולהתראות.